זכות הצבעה לנשים. מי בעד, מי נגד ומדוע? השאלה הזו עלתה לדיון בארץ ישראל עם הכיבוש הבריטי והתנהלה בזירה הציבורית במשך כ-10 שנים. הוויכוח סביב השאלה חשף את הזרמים השונים בחברה היהודית שחיה בארץ ישראל, את המתחים הפנימיים ששררו, את השאלה אודות מקום האישה בחברה החדשה, וכמובן את הנוהל והמסורת היהודית שהפרידו בין מרחבי החיים, בין מה מותר לאישה לעשות, היכן היא יכולה להופיע, ובין האסור על האישה. המעניין הוא שדווקא בקרב הגישה של הגורמים הדתיים שחיו בארץ ישראל, היו עמדות שונות. והפרשנויות שניתנו לשאלה האם מותר ורצוי לנשים להשתתף במרחב הציבורי או לא, נבעו מסיבות שונות. הרב פישמן למשל, לימים מימון, טען שהוא לא בעד מתן זכות בחירה לנשים לבחור ולהיבחר, קרי, הוא לא בעד השתתפות נשים במרחב הציבורי, משום שהדבר הזה מבחינה תרבותית משנה את הנהוג ואת המסורת ולאו דווקא מסיבות דתיות. הרב הספרדי, הרב עוזיאל, תמך. הרב קוק התנגד. כאן הטעמים שהביאו המתנגדים לאיסור השתתפות נשים בזירה, התחבט כל פעם מחדש אל סלע המציאות ולהתנגדות הנחושה של נשים שנמנו על החברה הציונית המודרנית שחיה בארץ ישראל. בהן מנהיגות כעדה פישמן, כשרה טון ואחרות שחברו יחדיו בלי הבדל מעמד, בלי הבדל שייכות מפלגתית, אפילו בלי הבדל מקום מגורים, סביב עיקרון אחד, שבחברה הציונית החדשה הנרקמת בארץ ישראל לא תיברה חברה חדשה אם הנשים יופלו בה לרעה. המאבק ערך 10 שנים בשל ההתנגדויות האזות שנשמעו מצד, כאמור, הגורמים הדתיים למיניהם בחברה, אבל גם מצד הגורמים השמרניים, נציגי הספרדים, נציגי התימנים, שמסיבות פטריארכליות ומתוך רצונם לקיים את החברה היהודית כהלכתה המסורתית, ומסיבות פוליטיות, נאמר ריאל פוליטיות, ריאל פוליטיק, התנגדו למתן זכות הבחירה. סוף דבר הוא שלפנינו סיפור היסטורי עם סוף טוב. הנשים בהן תמכו חבריהן מהמחנה הפועלי בעיקר, עמדו בפרץ וב-1927 נקבעה זכות הנשים לבחור ולהיבחר למוסדות היישוב החדשים.